התרגיל הראשון זה לכתוב פונקציה שמקבלת שלושה פרמטרים, מספרים, ומחזירה את תוצאת החיבור ביניהם. דבר ראשון, שאנחנו באים לכתוב פונקציה, כעת אנחנו לא מבינים למה, אבל אנחנו צריכים לפני זה לכתוב סטטיק. הפונקציה מחזירה אינט, זה ערך ההחזרה, טיפוס ערך ההחזרה. אני קורא לשם של הפונקציה add3numbers, ואני נותן פרמטר אינט, num1, פסיק אינט, num2, פסיק אינט, num3. אני מיד יוצר משתנה return וכותב את ההחזרה שלו ומציב בו ret שווה לנם 1 ועוד נם 2 ועוד נם 3. קורא לפונקציה לתור בדיקה, אחד ועוד שתיים ועוד שלוש. נשים פה break point כדי לבדוק שחוזר לפה הערכים הנכונים, עושה build. יש פה בעיה, לא כתבתי פה אינט נכון, עכשיו זה בסדר. מוריד, מריץ, והדיבאגר מראה לי ש-A שווה 6 ואני בסדר. השאלה הבאה מדברת על כך שצריכים לכתוב פונקציה שמקבלת שני פרמטרים מחרוזות, שני סטרינגים, ומחזירה את החיבור ביניהם, ובאמצע לשים שלוש כוכביות. שוב סטטיק. הפונקציה מחזירה סטרינג, נקרא לזה addstr, והפונקציה מקבלת סטרינג str1 פסיק str1 פסיק סטרינג str2. אני כותב, אני מגדיר משתנה return, והוא יהיה שווה ל-str1 ועוד 3 כוכביות ועוד str2, ולא לשכוח לעשות return ל-ret. בואו נבדוק סטרינג שלי, addstr, הוא מקבל abs, bbc, נשים breakpoint, חשוב לבדוק שבאמת זה כך, abs, שלוש כוכביות, bbc. השאלה הבאה זה לכתוב פונקציה שמקבלת פרמטר מספר ומקבלת פרמטר מחרוזת. הפונקציה מחזירה מחרוזת, כן, נקרא לזה chain str, מקבלת int num, נקרא לזה count, string str. היא צריכה להחזיר טיפוס מסוג סטרינג, זה יהיה הרט שלי. בסדר? תרף נשים לו, נדרוך לו את ערך בהתאמה, ונעשה ריטרן לרט. הפונקציה היא מקבלת את ה... הפונקציה צריכה לשרשר ככמות הפעמים של קאונט את str ולהחזיר אותו. זאת אומרת, אם אני מקבל, אני מקולט את str וcount שווה 3, אני צריך לשרשר 3 פעמים את str ולהחזיר אותו. בשביל זה אני צריך לולאה, int שווה ל... int i שווה ל-0 כל עוד i קטן מcount, אז תשרשר לי ל-ret את ret ועוד str.
הפונקציה הבאה צריכה לחשב את חישוב חזקה של שני מספרים. סטטיק, הפונקציה מחזירה אינטג'ר, והפונקציה מקבלת את הבסיס ואת החזקה. נגדיר משתנה רט שהוא מסוג אינטג'ר, נעשה ריטרן רט, ו נשים ברט כבר את הבסיס, את הבסיס הראשוני, על מנת שנעלה אותו בחזקה, זאת אומרת נכפיל אותו עם עצמו כל הזמן. אם אנחנו מקבלים את הפרמטרים 2.3, אז אנחנו צריכים להחזיר את הוצאת 2 כפול 2 כפול 2. אז רט יהיה בפעם הראשונה כבר הוא יהיה עם עצמו, ויהיה לנו עוד לולאה שתרוץ מ 0 עד החזקה מינוס 1, כיוון שכבר פעם אחת דרכנו אותו בהתחלה, אז אנחנו יכולים לוותר על הפעם האחרונה, ואז בעצם אנחנו כותבים שרט שווה לרט כפול הבסיס. בואו נבדוק. A שווה ל 2.3, ואכן זה 8. פונקציה הבאה היא לא מחזירה ערך ולכן היא void, קוראים לה print stars, והיא מקבלת פרמטר count שאמור להיות המונה כמה פעמים אני מדפיס כוכבית. יש לי לולאה שתרוץ מ-1 עד count, וקונסול נקודה right או right line, לא משנה, right right תכתוב לי אותם בשורה אחת, ו-right line כל פעם על כל הדפסה היא תרד שורה. print stars, אני נותן לו מספר 4, בואו נראה אם זה הדפיס לי, אכן 1, 2, 3, 4.